אה, להספיק לראות. אחי, זה לא משנה, הוא חטף כאילו, חרמה בכל המשחק, 267, זה לא בגלל. 267 זה כאילו מתחת לסטנדרטי ב-20 דקות. זה גרד יש מתי? גם מתחת לסטנדרטי. עוד אני אעשה טיפי. חשבתי שמחה. אני אבוא ברגע. לא, זה לא. היה שאנחנו לוקחים הכל, גם טול וגם בר. נכנסנו למשחק ליג, ישר קיבלנו איזה... כנראה אחד מהחבר'ה פה עושה פה סטרים, הוא שלח לנו כאילו יוטיוב שלנו, משהו. זה לייב.